אני יעל זיברט, אני עוסקת בהילינג, בתדרי אנרגיה. אני עוזרת לאנשים לרזות, מגמילה בגלוטן וסוכרים. וחיפשתי איך אני יכולה לשלוף את עצמי מסיטואציה כלכלית מסוימת ולגדול, להתרחב וללמוד יותר איך לעשות את הדברים האלה. ומצאתי שכל מה שאמרתם מתקיים. סימנתי לעצמי וי על ההבטחות שלכם, של לדבר על כסף מתוך מקום, כאילו מקום נינוח וטוב, ולשים את הדברים על השולחן, אז זה קורה. אז כן, מדברים על כסף ממקום אחר. וללמוד איך לעשות את הניהול תקציב, אז אם עד היום ידעתי איפה בדיוק החורים בתקציב שלי ולאן הכסף הולך, אז היום אני יודעת קצת יותר טוב, ואני יודעת את השלב הבא של העשייה, של איך עושים אחרת, שזה מה שחיפשתי. שאם עושים אותו דבר, לא יהיה יותר טוב, יהיה אותו דבר. ואני מחפשת את האחר, את לצאת מלופ מסוים, וקיבלתי. אז תודה.